טוב וגיהני, כגלב עמד מהוג מוליה, והוג הוא מביאה את האלונה אליס איתהו, אליס במותיו, פעמיו הפמיליו אליס מותיו, והחוג הלווה אליה, פעדיו לתורה, והמותיינן הפחה, ולברחוג עוד אליה גויה, ועוש בגויה, והאי והמעניין, כמובן הפליאליה, או נוזילה, והדוקטעדו בגלבה, את האלונה פרוסי, פענאו, והמרפונה, ולהן, וזה סיבה.
Thank you.